כמי שעסק בליקאים וראה אנשים מלאכים שמיתו עצמם עליה וקיבלו ממנה חיים. כמי שטעם טעמה לרגעים וראה אנשים באמת מאושרים ואיזה אור על הפנים. החיבור של החיים הגשמיים והחיים הרוחניים, יותר נכון אולי לומר החיים הרוחניים והחיים הגשמיים, בלי סתירה ביניהם. ההבנה הזאת שזה כל כך טבעי לנו, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שהחיים האלה מחוברים, וכל ניסיון להפריד ביניהם הוא הלא טבעי. ונשבים בקסמה לפניה, מתהלכים כסומה אחריה, ותכלית... שש שנים היינו חברותה, יום-יום, לפני ערבית, איזה רבע שעה, חצי שעה, כמה שהיינו מספיקים, כי זה היה על חשבון האוכל. כולם יצאו לארוחת ערב, אנחנו אמרנו עוד, כאילו איתם אמר, נשארים עוד איזה 10 דקות, רבע שעה נלמד, ואז הולך לארוחת ערב, בכל מקרה יש תור, יש זה, בוא ננצל את הזמן. רכש אז מחשב נייד, למד הקלדה בשיטה עיוורת, רק לצורך העניין הזה, הוא השאיר שני חיבורים. אחד על הלכות שבת, אחד על הלכות נידה. איך הם נשבים בקסמה לפניה, משתגעים, מתלהטים אחריה, ואור החיים כל נתיביה, כל נתיבותיה. בהתחלה קיבל תפקיד של אחרי שבושים, קראו לזה רכז תלמידים, ובאמת הוא בנה בעצמו, בנה לעצמו תפקיד שאף אחד לא הגדיר לו אותו ואף אחד לא חייב אותו. אם הוא לא קיבל לא, אז זה כן. ואז אנחנו אמרנו נחשוב, והוא קידם את הרעיון. בתקופה שהוא הגיע, שהוא חזר לישיבה אחרי הצבא בעצם, היינו אחראים על הקשר עם החיילים. והוא עשה את זה בצורה מלאה. אני אמרתי לו, מה הסיכוי? לא ייתנו לנו, הם עסוקים, הם מתרודים. הוא אמר, אתה מוכן לבוא אם אפשר? אמרתי לו, כן. אז אני מסדר הכל. והוא סידר הכל, כלומר הוא סידר, הוא התקשר, הוא נדנד לממפי עד שהממפי יסכים. אז הגענו, אז עברו, אבל אי אפשר להיכנס, זה בסיס של מודיעין, זה לא זה. אנחנו נכנסנו עד החדר שלהם, פנימה. אני מתקשר אליו ביום שישי ואני אומר לו, תשמע, איתמר, לא הצלחנו לצאת לבית. אני נשאר פה, משהו כמו שעה לפני כניסת שבת, נכנס רכב לתוך השטח אש. ומוציא לנו ארוחות לשבת ומיצים סחוטים ושתייה בכמויות וממתקים, ואתה עושה אחד עוד אחד, אתה קולט שבעצם הוא סידר את הכל והשיג את הבן אדם שהגיע שעה לפני שבת והפוך לנו את השבת למשהו מדהים, באמת. כל פעם שכאילו היה לו זמן, היה מרים טלפון, שולח הודעה, כשעברתי טסט ישר כשר, איזה גבר אתה, איזה אלוף, איזה תותח. היה מאוד אכפת לו. אכפת לו מכל דבר. כל מה שצריך אני אעשה. ואם צריך להביא תלמידים לישיבה, אני אביא תלמידים לישיבה. צריך לטפל בבית המדרש, שיהיה מקום מכובד, שיהיה נעים ללמוד בו, שיהיה מטופח. אנשים שהם חדורי אמונה, זה אנשים שהם פועלים ללא הרף, מתקדמים בכל מיני סוגי עבודות, וככה הם מוציאים את כוחות החיים שלהם החוצה. כלומר, אדם שהוא מאמין יותר, הוא פועל יותר. בגלל שהוא מאמין. עושים בבואה, עושים באמה, רצון קונהם. שמחים מצאתם, ססים בבואה, עושים באמה, רצון קונהם. שמחים מצאתם, ססים בבואה. הוא ידע שאנחנו בסוכות, אני אוהב להגיע לסוכה, ו... אחד הדברים שאני הכי הרבה אוהב זה לשתות קוסטה חם עם פרוסה של לחם טרי עם חמאה מרוחה. לפני שנתיים אני מקבל אס-אמס. עיריית רחובות מודיעה שיש מחסור בחמאה, אנחנו מבקשים להצטמצם. בזו מתברר שהוא, אלו, אני לא יודע איזה אפליקציה, שהוא יכול לשלוח אס-אמס כאילו מישהו אחר שולח לי אותו. היינו מדברים, ופתאום אתה שומע את צליל המוזיקה שמודיעה על ריקודים, וזהו.
אתה כבר לא רואה את הבן אדם, אתה רק רואה מרחוק ידיים ורגליים עפות באוויר. הוא כבר נכנס לתוך העניין של הריקוד. רחל, הבת שלהם, אחות של מרים, נולד להם בן, שבוע קודם, ואותם הייתה הברית, בעצם איתמר היה בדרך לברית, ונרצח בדרך. והברית מתקיימת? הברית התקיימה, הברית ברית, השמחה שמחה. בתוך הברית, אז יש את הברכות, הברכה שעמואל אומר, הברכה שאבי הבן אומר. ברוך אתה אלונה אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו באמצעותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם, אבינו. כשהגעתי לברכה הזאת של שהחיינו, הרגשתי שבכל זאת אני צריך להגיד את זה בלב שלם. אז התחלתי את הברכה ונעצרתי לאיזשהו רגע, ורק כשהרגשתי שאני באמת יכול להגיד שאני מברך את זה בשמחה, אז השלמתי את הברכה. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהחיינו וקיימנו וקיימנו לזמן הזה. מי שעסק בלקראים וראה אנשים מלאכים שמיתו עצמם עליה וקיבלו ממנה חיים. קיבלתי לחנך כיתה נוספת ואמרתי, אני יצאתי משם ואמרתי אני הולכת להודיע למנהל שאני לא רוצה את התפקיד הזה. ואחרי הרצח חזרתי לעבודה ושאלו אותי, את רוצה להמשיך בתפקיד הזה? ואמרתי כן. לא היה ברור לי שאני ממשיכה עם התפקיד הנוסף הזה, שאני לא מבטרת, כי זה חלק מהדרך שלי, תמר. לעשות את הדברים עד הסוף ולא לוותר. הייתי חושב מי הוא הבן אדם האידיאלי, הרבה פעמים המחשבות היו נודדות אליו. רוצה באמת להודות על על הזכות הגדולה הזאת שזכינו לה, על הביחד המיוחד הזה, החיבור הזה של התורה והחיים, שהוא בעצם החיבור של הכל, של הכל בכל המובנים. יקרה מפז ומאושר, נקניתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא. Oh, shit.